שון, איזה עונה משוגעת. כן, התחלנו אותה פחות טוב, סיימנו אותה מדהים, וכבר מחכים לראות שנה הבאה את המוקדמות עם הקהל המטורף הזה. It's very difficult, but in the end, we did what we want to do, and all the player, all the staff, all the team, we are very happy. We are very delighted about this. I think we worked very hard for this, and yeah, it was a great game, and we fight till the end, and yeah, we are very happy about it. את העונה הזאת התחלנו קצת פחות טוב, לא כמו שרצינו, ואני שמח שבסוף זאת התוצאה, עבדנו קשה ומגיע לנו להיות פה. עלינו לאירופה ואני שמח בשביל הקהל והמועדון, ומגיע להם ליהנות קצת, עד העונה הבאה שילכו שיהנו, ובעזרת השם ניפגש שנה הבאה ונהיה הרבה יותר טובים. אתה רואה את כל השחקנים שהיו איתך בנוער, עברנו משבת לשבת, פתאום כולם בבוגרים, פתאום שם גול וכולם מתחבקים, ואין תחושה של אחדות כזאת, אנחנו באמת מרגישים את הדם הירוק. The team spirit got much better and the playing style, he found the right formula I think, and we were playing for each other, and he just let players express themselves, which is very important in football, to play free, because this is a game at the end of the day, and that's what we love to do, so it's nice. Da 7 שנים ראות אנחנו פה עוברים והקהל מיואש כבר כמעט, והשנה הצלחנו להחזיר להם את החיוך, הצלחנו להחזיר להם את התשוקה לקבוצה, ואין דבר טוב מזה. זה דינמיקה מאוד מאוד מסוימת שצריכים לעצור אותה באיזשהו שלב, היה לנו מאוד קשה. מרקו בא, עיצב את הספינה, כמו שאומרים, כל השחקנים באמת נתנו את הכל, והצלחנו לעשות משהו שהוא באמת, כמו אני אומר, לא מובן מאליו. אני רוצה גם שהקהל ישתגע ככה ויצא ויחגוג, כי מגיע להם, ואנחנו נעשה הכל כדי ששנה הבאה תראה אפילו יותר טובה, ואני מקווה ששנה הבאה באמת נשיג את המטרות ונחזיר את מכבי חיפה להיות אימפריה. תודה לכם. תודה רבה. תודה רבה. Thank you. תודה רבה.